ואז מגיעים לאחת, שתיים בצהריים, השוטר אומר לנו, תקשיבו, יש פה מלא רעש, בואו ניכנס פה לאיזה חדר, נמשיך את זה משם. אנחנו נכנסים לחדר, ואני מרגיש שיש ככה התקהלות סביבנו. זאת אומרת, פתאום עוד איזה עובד סוציאלית נכנסת, וככה אני מרגיש במסדרונות שמשהו קורה. אני אומר לאשתי, למרים, נראה לי משהו קורה פה. היא לא שמה לב, אנחנו מתיישבים. ואז השוטר אומר לנו, מצטער להודיע לכם. שלום, והיום אנחנו עם איציק שפיר, אב שכול מה-7 לאוקטובר, וגם מי שמספר בעיניי את הסיפור הזה של דור או ההורים השכולים או המשפחות השכולות באופן כללי. מאז 7 לאוקטובר איציק גם מעלה מופע לזכר דור בנו שנהרג באותה מתקפת טרור, וגם הוא חלק מהרבה מאוד יוזמות חברתיות שנמצאות היום ככה על הפרק, ומחבר המשורר של השיר אנחנו ילדים של חורף 23, לא 73, נשים את קישור בתיאור הפרק. שלום איציק. שלום, שלום. אז איפה נתחיל? נראה לי נתחיל ב7 לאוקטובר. טבעי. טבעי. אתה בעל כמה סטטוסים של, נקרא לזה, סתם אני אומר, קורבנות, מפונה מהצפון, אב שכול, זה מספיק. כן. אז אספר קצת על 7 לאוקטובר. 7 לאוקטובר זה שמחת תורה. אני אקדים ואומר שב6 לאוקטובר, שהיה יום שישי, אני והבת הצעירה שלי, אופק, ביקרנו את דור וסביון בביתם הסחור בקריית אונו. קפצנו פשוט לקפה. אני לקראת זה שאני באותה שבת בשמחת תורה הייתי אצל אמא שלי בבית אבות בבני ברק. אז אני בדרכי לשם, אופק הייתה בדרך לאיזה שבת ביפו, ואמרנו נקפוץ לדור וסביון, נביא להם משהו, לא זוכר בדיוק מה, וקפצנו וזה, ואני עוד זוכר ששאלתי אותם, יש לכם איזה תוכניות לסוף שבוע? אז אמרו, כן, אנחנו הולכים לאיזה מסיבה. לא שאלתי איפה או מה, זאת אומרת, ידעתי שדור מדי פעם הוא הולך למסיבות, שהוא אוהב את זה, מסיבות טבע כאלה, וזהו, לא שאלתי שום דבר, הכל בסדר. זהו, באותה שבת אני כאמור הייתי עם אמא שלי בבית אבות, בבני ברק, בית אבות חרדי, לשמח אותה, לשמחת תורה, גם אחותי הייתה איתנו, ואשתי מרים נמצאת בבית שלנו בשלומי. אנחנו גרים בשלומי. ממש על קו כחול, גבול הצפון. כן, הכי קרוב. זהו, אני אנסה ככה לספר מה עובר עליי ומה עובר על אשתי, ובסוף זה כמובן מתחבר. זה כזה סרט עם 2 מצלמות. ממש, כן. 2 לוקיישנים. כן. אז אצלי 6:29 יש אזעקה בבני ברק. כמו בכל הארץ. לא ייחסתי לזה יותר מדי חשיבות, כמובן בני ברק אין תקשורת, אין שום דבר, הכל סגור ונעול. בסדר, הייתה אזעקה, חזרנו לישון, 8 ומשהו אני קם להתפלל, שמחת תורה, בבית האבות, בחדר אוכל שם, ואז בסביבות 9:30, 10 בבוקר, אני פתאום ניגש אליי אחד העובדים זרים שבבית האבות, ואומר לי, אח שלך רוצה לדבר איתך בטלפון. אני לא מבין מה קרה, מה קורה. אני נכנס לאיזה חדר, הוא נותן לי את הטלפון, ואחי אומר לי, תתקשר למרים, שזו אשתי, יש בלגן בדרום. אז אני לא מבין מה זה אומר בלגן בדרום, וגם לא מבין למה זה קשור אליי, למה אני צריך להתקשר למרים, איך אני אעזור לבלגן בדרום הזה. ואז הוא אומר לי, דור נמצא שם. עדיין לא הבנתי את המשמעות של המשפט הזה. אז אני מתקשר לאשתי, גם אני בתוך בית אבות בבני ברק, אני נכנס לאיזה חדר, מדליק את הטלפון, מתקשר לאשתי,
והיא מאוד בלחץ. תקשיב, יש בלגן, יש מחבלים, יש חדירות, דור וסביון נמצאים שם, אנחנו לא בדיוק יודעים איפה, מנסים לברר וכו' וכו'. אני אעבור למצלמה בשלומי, אשתי גם בסביבות הבוקר, ב7 בבוקר, או 6:45, הבינה שיש אזעקות בכל הארץ, מתקשרת לדור, כי זה הדבר הטבעי שהיא תמיד עשתה כשיש אזעקות, כי לדור הייתה פוסט-טראומה מצוק איתן, וכל פעם שהיה משהו היינו מתקשרים לראות שהכל בסדר איתו. ודור גם עם כלבת שירות, אז אנחנו כאילו רגועים, והוא גם עם בת זוג, שהוא מטופל והכל בסדר, ומבחינת אשתי הוא נמצא בדירה שלהם בקריית אונו. והוא לא עונה לה, אבל אז אחותה מתקשרת אליה ואומרת לה, אל תדאגי, הוא כתב לי שהכל בסדר. זה בסביבות 6:50 בבוקר. ואז ב9:30, הבת האחרת שלי מקבלת דיווחים מחברים של דור, שדור וסביון נמצאים שם, היו שם במסיבה, כמובן אף אחד לא יודע איפה הם, ואז הבת מתקשרת לאשתי, ואומרת לה, דור וסביון שם, ואז אשתי פותחת טלוויזיה, ורואה את הזוועות שכולם רואים. בעיקר היה טויוטות בהתחלה, נכון? לא היה זוועות אחרות שראו באותו בוקר, כי דרך אגב, אחד הדברים שאני הכי ממליץ לכל המאזינים לעשות, זה יש הרי ארכיון שידורים. סתם תפתחו ותראו איך השדרנים מגיבים באותו בוקר לידיעות שמגיעות, לכתב מהשטח שמררים טלפון, לטויוטה בסדרות שפתאום שברה אצל כולם את ה... כן, אז שוב, אני לא הייתי באירוע ולא ראיתי טלוויזיה, לא אז וגם לא מאז. אני לא הסתכלתי על כל הארכיון, אבל אני חושב שהטויוטה בסדרות הצליחה להבין שהבלגן בדרום זה משהו אחר מבלגן שאנחנו רגילים לו. ולכן, ואז היא מבינה בעצם, ואז היא מנסה להתקשר אליי, שם זה מתחבר עם אחי וכו'. ואז היא מתחילה, היא מבינה שהיא צריכה להתחיל לצמצם פערים ולהגיע למרכז. בדרך היא מדווחת, יש לנו חבר שהוא שוטר ברמה בחירה, הוא אומר לה, תדווחי למשטרה שהוא נהדר, היא מדווחת, ומתחילה לצמצם פערים, בסביבות אחר הצהריים היא עולה על טרמפ עם איזה בחור שהיה צריך להגיע לקריה, חייל, משלומי, היא מגיעה, בסביבות אחר הצהריים היא מגיעה לקריית אונו, בהתחלה היא הגיעה, אני חושב, לדירה שלהם, ואז היא הבינה שאין מה לעשות שם, ואחות של סביון בעצם אוספת אותה, והם מגיעים להורים של סביון, ואז במוצאי החג גם אני מגיע להורים של סביון, ובעצם שם אנחנו מתכנסים ונפגשים. אגב, זו פעם ראשונה שאנחנו פוגשים את ההורים של סביון, זה היה שם. לפני כן לא הכרנו אותם, היא לא הפגישה בינינו. זהו, ואחרי כמובן הטלוויזיה דולקת, ואחרי ההלם הראשוני, קודם כל ההיכרות, פעם ראשונה שאנחנו מכירים, אומרים, אוקיי, מה עושים? ואז אחרי איזה חצי שעה אנחנו מחליטים שמרים, אשתי ואני ניסה לסורוקה, לחפש אותם. שוב, אנחנו מדברים על זמן שבעצם אף אחד במדינה לא יודע שום דבר. אנחנו נוסעים לסורוקה, אני עוד ממש זוכר את הנסיעה הזאת שאנחנו נוסעים על הכביש, המון צבא נוסעים בכביש 6, יש איזו אווירה כזאת שקורה משהו מאוד גדול במדינה, אני ממש זוכר שאני צופר ככה בדרך, מה שנקרא... לעודד. זהו, מגיעים לסורוקה, נכנסים שם, היה איזה, אני זוכר, חדר מצב, כמובן שבלגן, מלא הורים ומודאגים וזה. מגיעים לשם לפקידה או מי שזה, נותנים את השמות, הם אומרים לנו, הם לא פה, היה להם כבר אקסלים של שמות, הם אומרים, הם לא פה. שאלנו, אולי אתם לא מזהים אותם בשם, אמרו, אז מבקשים מאיתנו לראות תמונות,
כי היו שם אנשים אנונימיים, שלא ידעו מה השמות שלהם. אז לפי השמות גם הם לא פה. עכשיו, האקסל היה מרושת על כל הבתי חולים. אז הם אמרו, מבחינת אקסל, שמות, הם לא נמצאים בבית חולים. תמונות ראינו שהם לא שם. שאלנו, אז איך יודעים אולי בבית חולים אחר? אמרו, לא יודעים, תלכו לחפש. אמרת שזה היה מרושת. לא, השמות, מבחינת שמות, ידעו מי נמצא איפה, אבל אם זה אנונימי והם בבית חולים אחר, אז לא יודעים. תמונות וכן. תמונות. אז שלחנו תמונות לחברים, התחלנו לפזר אותם בכל מיני בתי חולים, תל השומר, בלינסון, באשקלון שם, ברזילי, בכל בית חולים שאנחנו חושבים, בקפלן, שאולי הגיעו לשם, מקבלים דיווחים שלא מוצאים אותם. אנחנו כבר מגיעים לסביבות השעה 10:30 בערב, ואז החבר השוטר אומר לנו, תקשיבו, תכף יודיעו על זה, שפותחים חמ"ל משפחות בלהב, 433, ליד בן גוריון, כל המשפחות יגיעו לשם, ייתנו דיווחים, נהדרים, תצהירים, ייתנו DNA, ופשוט תגיעו לשם. אז אנחנו מודיעים להורים של סביון, ובעצם חוזרים לשם. אשתי ואמא של סביון נותנים שם תצהיר, נותנים DNA, מלא משפחות שם, מלא עובדים סוציאליים ומשטרה וכו', אבל יחסית זה מנוהל בצורה די מאורגנת. ומגיעים לשעה, נותנים את התצהיר וזה, אומרים לנו, שואלים, אוקיי, מה קורה עכשיו? אמרו לנו, בגדול, don't call us, we call you. שיהיה לנו מה להגיד לכם, נגיד. עכשיו, אנחנו גרים בשלומי, אז אנחנו אומרים, אוקיי, מה אנחנו עושים עכשיו? 2 בלילה? חלילה מישהו גם ידפוק בדלת בשלומי. יפה. אז אנחנו קודם כל מודיעים לאנשי שלומי שאנחנו פה, שגם רצינו שיודיעו, לא ישירות לנו, שיודיעו דרך האחות. שיהיה איזה איש קשר שיוכלו להודיע לו. אנחנו בכל מקרה נשארנו שם באותו לילה, במוצאי שבת, עד הבוקר, בתקווה שאולי יהיה מה להגיד, משהו חיובי. לא קרה כלום, ואז אני מתקשר לחבר טוב במודיעין, ואומר לו, תבוא תיקח אותנו מפה. נסענו חזרה, לאן נסענו? נסענו לדירה שלהם, בקריית אונו. נכנסנו לדירה, זאת הייתה חוויה מאוד מטלטלת, כי בעצם נכנסנו לדירה של זוג שעזב את הדירה במטרה לחזור. כלומר, הכלים בכיור, כביסת עולה, בית חי. לא יודע אם להבדיל, אבל זה כמו הבתים שנכנסו אליהם בעוטף, וראו את החלות על השולחן. כן. אז לשם נכנסנו, ואנחנו לא יודעים כל כך מה לעשות עם עצמנו, פותחים קצת טלוויזיה, ממש מרגישים כזה חוסר אונים. אני לא אשכח שבשלב מסוים, לדעתי בסביבות 1 או 2, לא יודע אם אתה זוכר, היה איזה תאילנדים, עובדים תאילנדים, שפתאום גילו שהם יצאו מאיזה מעבר גשר כזה. משהו כזה, פתאום ראו איזו שורה של עובדים תאילנדים שהולכים, פשוט הולכים. מהאופקים, אני לא זוכר מאיפה. ודיווחו שזה חבר'ה מהנובה. יפה. אז בהתחלה דיווחו שזה חבר'ה מהמסיבות, ואנחנו רואים את זה בלייב, מה שנקרא, ופתאום אז אשתי אומרת לי, תראה, הנה דוח, והנה סביון, ואנחנו בטוחים שהם שם, ואז אני אומר, אוקיי, איך אנחנו מבינים מה קורה, יש לי טלפון של עמית סגל, ואני לא זוכר אפילו מי דיווח שם, אני שולח לו וואטסאפ, ככה וככה, תראה מי זה, תראה מה הם יודעים עליהם. זהו, ואז אחרי 5 דקות, הוא כותב לי שזה עובדים תאילנדים. זהו, אנחנו די משתגעים שם, אז אנחנו מחליטים פשוט לנסוע לשורה, כבר נהיה שעה 4 אני חושב. שורה זה המטה של הרבנות הצבאית, איפה שהוקם בעצם מתקן הזיהוי. כן.
שהיה אמור להספיק ל-120 אנשים, והגיעו אליו... מי שלא יודע, אני דרך כלל משרת כרגע במלחמה האחרונה ברבנות, אז הייתה ביקורת אדירה על זה שהקימו מתקן ל-120 חללים במקביל. כן. ואמרו, אם לא היינו בונים את זה ל-120 במקביל... אז הגענו לשורה יחסית בשלב די מוקדם, הם עוד לא קיבלו את הדיווח מלהב, אז אפילו לא ידעו על מה אנחנו מדברים איתם. הפעלנו גם כל מיני קשרים, ולא זיהו, כאילו, לא היה להם מה להגיד לנו. ואז אנחנו חוזרים... רגע, היו משפחות שהודיעו להם במקום בשורה, יש לנו מה להגיד לכם? אני לא... או ששלחו תמיד קצינים... שלחו, לא נכנסנו פנימה, שלחו החוצה. לא, ודאי, אני אומר, היו אנשים שבאמת קיבלו דיווח משורה, כן, אנחנו... אין לי מושג. אני לא יודע, אני יודע את החוויה שלנו. כן. אני לא יודע מה היה למשפחות אחרות, אבל אתה יודע, כשאין מידע, אז אתה מחפש כל שביב מידע, אז הולכים לשורה. לאן עוד יכלנו ללכת? אז הולכים לשורה. וכל הזמן אני אגיד שהייתה לנו תקווה בגלל שלדור הייתה פוסט-טראומה, וסך הכל הוא היה בצבא, הוא היה קרבי, הוא יודע מה זה צבא, הייתה לנו איזושהי תקווה שהוא מתחבא באיזשהו מקום. והוא לא יצא משם עד שהוא ידע שזה צה"ל, שזה כוחותינו. זהו, בערב אנחנו חוזרים למודיעין. ערב ראשון. יום ראשון בערב. אנחנו כבר כמעט 40 שעות אחרי האירוע. כן. אנחנו יום ראשון בערב, אנחנו מגיעים לחברים טובים שלנו בנוף איילון, ליד מודיעין, שבעצם ישנים אצלם, כי שוב, אין לנו בית במודיעין. למחרת, יום שני, אנחנו בעיקר מתעסקים, גם פתחנו קבוצה עם החברים של דור, עם החברים של סביון, הם עוקבים אחרי כל הסרטונים, לראות אולי הם מזהים באחד הסרטונים, ואנחנו ביום שני מתעסקים הרבה עם תקשורת, גם ישראלית וגם תקשורת זרה, כי לדור הייתה אזרחות גם בריטית וגם מאירלנד, ואז מקווים שזה אולי יעזור משהו. גם יכול להיות שהוא נחטף. ברור. כלומר, הבשורות הטובות יכול להיות אם הוא נחטף, או פתאום פצוע באיזה בית חולים. פצוע בבית חולים זה בשורות טובות, לגבי נחטף אני לא בטוח. אנחנו באמת חשבנו... מה הרגשתם באותו יום? לא, כי מאז עברנו כל כך הרבה... אנחנו יותר תלינו תקווה בזה שהוא מתחבא באיזשהו מקום. אז זה היה הבשורה הטובה, לדעת שהוא מתחבא וצה"ל יגיע אליו והוא יצא והכל בסדר. לגבי נחטף, אני לא יודע אם זה היה לנו בשורה טובה כל כך. זהו, יום שני התעסקנו הרבה עם תקשורת. ביום שני בלילה, בסביבות 9 בלילה, אנחנו מקבלים דיווח מאחות של סביון שהגיעו אליהם להודיע, לבית שלהם. ואז אנחנו בטוחים שיגיעו אלינו כל רגע. בשלב הזה אנחנו נמצאים במודיעין, באיזו דירה שתרמו, שבעצם הבנות שלנו, 3 הבנות האחרות, היו שם. מיום ראשון בבוקר הם היו בדירה הזאת. אנחנו היינו בנוף איילון כדי לתפעל את החמ"ל ואת כל מה שצריך לתפעל, לא רצינו שזה יהיה ככה עם הבנות. בשני בערב אנחנו כבר מגיעים להיות עם הבנות, ואז אנחנו מקבלים את הדיווח שסביון נרצחה. ומכיוון שאנחנו בטוחים ב1,000,000% שהם היו ביחד, אז אנחנו פשוט מחכים שידפקו לנו בדלת. אני ממש זוכר את זה שאנחנו סוגרים את התריסים, לא רוצים ככה לראות. ואני מדי פעם מציץ, ועובר שעה ועובר שעתיים, ואף אחד לא מגיע. ואז אתה כבר לא יודע על מה לחשוב. ואז בסביבות השעה 1:30, 2 בלילה, אתם לא ישנים. לא ישנים. אנחנו מקבלים טלפון מחבר של דור, שאומר לנו, תקשיבו, אני במקרה התקשרתי לטלפון של דור, והטלפון שלו זמין. אז אנחנו פותחים עיניים, ומה שבעצם קרה זה, לא סיפרתי שבמהלך אותה שבת, דרך החבר השוטר, עשינו עיקון לטלפונים. ובעיקון גילו שהם באזור צומת גמא, העיקון היה לכיוון צומת גמא,
ושהטלפון של דור נסגר באופן אקטיבי. זאת אומרת, מישהו סגר את הטלפון שלו בשבת בצהריים. כמובן אין לנו מושג מי, אבל הטלפון שלו סגור. והטלפון של סביון נחבא מסוללה. כאילו פשוט נגמרה לו הסוללה בשבת בלילה. אבל בכל מקרה, הידיעה שלנו שהטלפון של דור, מישהו סגר אותו וזהו, הוא לא מחובר מה שנקרא. ופתאום בין שני לשלישי מתקשר החבר ואומר, תשמעו, יש קו. אז שוב, אנחנו לא יודעים כבר מה לחשוב, הוא בעזה, הוא פה, הוא הדליק את הטלפון, אולי הוא חיבה כדי לחסוך סוללה, שאף אחד לא יעלה, אין לנו מושג. ישר מתקשרים לחבר השוטר, אומרים, תקשיב, הטלפון זמין, תעשה לו איכון. ואז הוא אומר לנו שהטלפון בלהב. מה שבדיעבד הבנו קרה שפשוט עשו שם סריקות, אספו ציודים שהיו בשטח, והביאו את הכל ללהב, וכנראה אחד השוטרים פשוט פתח את הטלפון, ובגלל זה הוא היה זמין. ואז אנחנו, השעה 2 בלילה. רגע, מי סגר את הטלפון? אתם לא יודעים. אין לנו מושג. יש עוד הרבה דברים שאין לנו מושג, שגילינו בדיעבד. ב2 בלילה אנחנו אומרים, טוב, תפתחו את הטלפון, דור היה מאוד מסודר, יכול להיות שהוא צילם איזה סרטון, הקליט איזה משהו, כדי שנוכל להגיע אליו. אי אפשר לפתוח את הטלפון, כי הטלפון עם קוד. אנחנו לא יודעים מה הקוד. עכשיו, גם אנחנו לא יודעים מה הקוד. אנחנו אומרים, טוב, אז תביאו טכנאי, תפתחו את הטלפון. אומרים לנו, 2 בלילה, אין טכנאי, טכנאי מגיע ב8 בבוקר. אנחנו אומרים, אבל זה פיקוח נפש. אומר לנו המתנדב, והוא היה בסך הכל בסדר, הוא אומר, תקשיבו, אם אתם רוצים שמשהו יזוז, תגיעו לפה ב6 בבוקר, ללהב, ותריצו את העניינים. תעמדו על, כאילו, תדרשו שיעשו דברים, ותקוו לטוב. אז ב6 בבוקר אנחנו מתייצבים שם, אנחנו כבר ביום שלישי, 6 בבוקר. עד שזה, לא היה נעים בהתחלה, זאת אומרת, לקח הרבה זמן עד שיעשו משהו, ובעצם בכל אותו בוקר אנחנו מתעסקים בשני דברים. אחד, לפתוח את הטלפון, ושתיים, בשלב מסוים פיקוד העורף אומר לנו, כי שאלנו, אתם מחפשים שם בכלל? אז אמרו לנו בצורה די חד משמעית, אם אתם באמת רוצים לחפש, תשלחו חברים שלכם שיחפשו. במילים האלה. אז אחרי האלם הראשוני אנחנו מארגנים משלחת של 2 ג'יפים, עם חברים טובים ועם נשק ועם אחד המתנדבים של זקה, שהיה עם הווסט של זקה, ופשוט נותנים להם נונצדיק. תוך כדי הימים האלה גם דיברתי עם המפיק של המסיבה הזאת, שהם היו בפסיידק, שייתן לנו נונצדיק, הוא ניצל, שייתן לנו נונצדיק איפה הייתה המסיבה, פיזית בשטח. אנחנו שולחים לחברים את הנונצדיק, לכו תחפשו. וגם, מכיוון שאנחנו באיזושהי תקווה שדור מתחבא, אז גם אם ימצאו אותו, יחפשו, שאלו אותנו גם מה לכרוז, מה לקרוא לו, איך הוא ידע שזה אנחנו, שזה משלנו. דור מאוד אהב קריות. קריות, לאכול קריות. יש לו קעקוע מאוד גדול פה של אריה, אוכל קריות עם חלב. כי דור היה ביחידת המלאר, שזה יחידה בשריון, שזה מלך האריות. אז היה לו קעקוע מאוד גדול של אריה אוכל קריות. אז אמרנו לצבא, וגם לחבר'ה שלנו, תצעקו שאמא מחכה לו בבית, עם קריות עם חלב. זהו, וכל אותו הבוקר אנחנו מתעסקים עם לפתוח את הטלפון ועם השטח. בשלב מסוים היה שם איזה בכיר במשטרה, אני אומר לו, תקשיב, אנחנו פה מרגישים עבודים, כי כל פעם היה שוטר שניגש, ואז שוטר אחר ניגש, ואין לנו מושג מה קורה. אמרתי לו, תצמידו לנו שוטר, שיהיה איתנו שוטר, שיהיה אותנו עובד סוציאלי, שיהיה עם מי לדבר. כי כל הזמן היה דיווחים, שאלות, כל הזמן דברים קרו. אז הוא היה ממש בסדר, אני לא זוכר את השם שלו, אדם ידוע מהמשטרה, הוא היה ממש בסדר, אחרי 10 דקות מגיע שוטר, הוא אומר, אני מעכשיו איתכם לא זז. והוא באמת היה איתנו, והגיע גם עובד סוציאלית שהייתה איתנו, אנחנו יושבים שם בחדר אוכל, ויש הרבה רעש מסביב ובלגן וזה, אבל בסך הכל אנחנו מרגישים לפחות בסוג של
טיפול ושקורים דברים, שאנחנו שולטים פחות או יותר על הדברים וכו'. ואז מגיעים ל1-2 בצהריים, השוטר אומר לנו, תקשיבו, יש פה מלא רעש, בואו ניכנס פה לאיזה חדר, נמשיך את זה משם. אנחנו נכנסים לחדר, ואני מרגיש שיש ככה התקהלות סביבנו. זאת אומרת, פתאום עוד איזה עובד סוציאלי נכנסת, וככה אני מרגיש במסדרונות שמשהו קורה. אני אומר לאשתי, למרים, נראה לי משהו קורה פה. היא לא שמה לב, אנחנו מתיישבים. ואז השוטר אומר לנו, אני מצטער להודיע לכם. אז אנחנו פורצים בצרחות שלא חשבנו שאנחנו מסוגלים לצרוח. וזהו, יש לנו מעט דקות, איך אומרים, להתאפס, כי הבנות שלנו שנמצאות במודיעין, בדיוק התכוננו לנסוע ללוויה של סביון, שקרתה באותו יום, ביום שלישי, ב4 או 3:30. אז אנחנו מתחילים לעשות טלפונים למודיעין, לרווחה שם וכולי, שאנחנו מגיעים, אנחנו בדרך חזרה, תארגנו צוות שצריך כדי להודיע לבנות שלנו. זהו, היה שם מנכ"ל העירייה, הביאו מד"א ועובדים סוציאליים וכולי. זהו, אנחנו עולים. יוצאים מהמעלית, זה הקומה שלישית. במקרה הבת שלנו שחר פתחה את הדלת, ראתה אותנו, לא היה צריך להגיד יותר מזה. זהו, זה קורה יום שלישי בסביבות 3 הגענו, ואז אנחנו מתחילים להבין שצריך לקבור את דור. אנחנו מבינים שאנחנו, באותו שלב אנחנו עוד חשבנו, לא, סליחה, יום קודם עוד חשבנו שהם יקברו ביחד, דור וסביון. בכל מיני סיבות זה לא יסתדר, ואז הבנו שזה יהיה במודיעין. כי בעצם, לא אמרתי קודם, אנחנו עד 2019 גרנו איזה 20 ומשהו שנה במודיעין, שם גם הילדים גדלו. אז הבנו שזה הבית, ושם אנחנו קוברים את דור. מעבר לזה שגם בשלומי אפשר היה להגיע, אבל בכל מקרה שאנחנו קוברים אותו במודיעין. וזהו, הייתה לוויה כמובן מאוד מאוד גדולה. אני ברמה האישית, מבחינה נפשית, בלוויה הייתי לא מאופס, ככה גם אמרו לי. הייתי באיזה סוג של הזיה כזאת, כאילו אני לא פה, משהו כזה פסיכולוגי כזה, שלא יודע להסביר אותו, אבל זה מה שהיה לי. ואז עלתה השאלה, טוב, איפה נשב שבעה? אין לנו בית במודיעין כבר. ואז פנינו לשכנים שלנו. מהתקופה שגרנו במודיעין, היו לנו שכנים מאוד טובים, גרנו בדו כזה, דו משפחתי, אז הדו שלנו, אלה השכנים האלה, משפחת סנדובסקי, ואמרנו להם שחשבנו אולי לשבת אצלם בבית. הצענו, אז הם, אנשים צדיקים, פשוט פינו לנו את הבית שלהם, ושם ישבנו את השבעה. ואז בעצם מאז התגלגלנו, כלומר אני זוכר באיזשהו שלב במהלך השבעה הגיעו אלינו איזה 2 שופטים, מה שנקרא, יש שופטים בירושלים, מגיעים אלינו 2 שופטים לשבעה, לבושים כזה לבן, יפה, אני לא מכיר אותם, אף אחד לא מכיר אותם, נכנסים, ואז הם מספרים שפשוט יש, אתה יודע, היו הרבה ישיבות, והם פשוט מסתובבים, הולכים לישיבות, שואלים אם אפשר לעזור במשהו וכו' וכו'. ואז, קודם כל זה היה מאוד יפה, ואז אמרנו להם, אתם יודעים מה, יש מה לעזור, אנחנו נסיים פה את השבעה, אין לנו מושג איפה אנחנו נלך אחרי השבעה. הם אמרו, אנחנו ננסה לעזור, ובאמת באותו יום, אחרי איזה שעה, הוא כותב לי, אחד השופטים כותב לי, סידרנו לכם דירה במודיעין. אתם מסיימים את השבעה, הולכים לדירה הזאת. הגענו לדירה, זה הייתה בשכונה אחרת, הגענו לדירה, אנחנו רואים, הדירה ריקה. היה שם אולי איזה ספה וזהו, אין כלום בדירה.
פתאום הלב שלנו יורד, איך נחיה פה עכשיו? אין פה כלום. תוך יום-יומיים אני נראה מתמלט. באמת. אנשים טובים, לימודיים, פשוט ממלאים את הדירה, באוכל, בציוד, בריאות, בכל מה שאפשר. כל הבנות נמצאות איתנו, יש לנו בת נשואה עם תינוקת, כל הבנות איתנו, ומתחילים שם להקל, לא יודע, לחיות. אחרי זה התגלגלנו בעוד עוד דירה אחת שתרמו לנו, כי בשלב מסוים, אחרי איזה חודשיים, בעל הדירה רצה להשכיר את הדירה. אז התפנינו משם, עברנו לדירה אחרת, גם לאיזה חודשיים כזה, בתרומה. ואז בסביבות פברואר, לפני שנה, שכרנו דירה בשכונת הציפורים, במודיעין, לא רחוק מאיפה שהיינו גרים אז. וזה בעצם מאפשר לנו גם להיות בקהילה, תפילות וכולי, אבל לא להיות ממש בתוך, כי הבתוך נורא מזכיר לנו את החיים שלנו, את דור. אז רצינו ככה להיות קצת מבחוץ, לא ממש בפנים. בדיעבד, מה שאנחנו מבינים שקרה, שוב, עד עכשיו תיארתי את המצלמה שלי והמצלמה של אשתי, לא תיארתי את המצלמה שלהם. אז במצלמה שלהם, שוב, מה שאנחנו מבינים בדיעבד, וזה לא ב100%, זה מפיסות מידע שקיבלנו, לא באופן רשמי. ב-6:29 הם נמצאים במסיבה, ליד קיבוץ נירים. רגע, נמקם את זה גיאוגרפית, יש את, נקרא לזה, המסיבה בנובה, שהיא נמצאת ליד רעים. כן. רגע, רעים זה בערך אמצע הרצועה, הרצועה הרי סוג של אצבע, נגיד, אז זה באמצע של האצבע, זה שם האוגדה, ושם זה המקום שנכבש, וזה. נכון. שם, גם על המסיבה הזאת חמאס ידעו, והתכווננו עם הרחפנים לכבוש את המסיבה הזאת. נכון. והמסיבה של הסיידק, נכון? פסיידק, כן. אז היא יותר בדרום הרצועה, ומה שקרה עם דור וסביון זה שהם באמת, כמו שאמרת, התאפסו ראשונים שם בפסיידק, ונסעו בעצם צפונה הביתה. אבל זה שצפונה הביתה עובר דרך רעים, עובר דרך המסיבה של נובה, ולכן הם נתקלו במערב שהכינו להם. אז כן, אבל לא מדויק. לפני שהם חשבו לנסוע הביתה צפונה, באופן טבעי, בגלל שהיו טילים, אז הם רצו להגיע למיגונית, להסתתר מפני הטילים. עוד לפני שאתה... אני אגיד שכמו שאמרת, על הנובה מחבלים ידעו, על הפסיידק הם לא ידעו. ולכן מה שקרה בפועל, שכל מי שברח משטח המסיבה נרצח. כל מי שברח נרצח. מי שנשאר בשטח המסיבה ניצל. ודור וסביון ברחו ראשונים, חיפשו מיגונית. המיגונית הכי קרובה זה היה בצומת מעון, ממש כמה דקות משם. ב6:45 הם כבר שם, במיגונית. אשתי מנסה, שולחת וואטסאפ לדור, בסביבות 6:45, 6:50, יש אזעקות, מה קורה, הכל בסדר, היא לא יודעת שהם שם. היא באופן טבעי שולחת לו, רק לדעת שהכל בסדר. הוא לא עונה לה, הוא כן עונה לאחותה שהכל בסדר, בסביבות 6:50. הדבר הבא שאנחנו יודעים, שוב, בדיעבד, שב7:08 סביון מתקשרת למשטרה, לדווח שהם היו בצומת מעון, במיגונית, שירו עליהם, היא לא יודעת אם זה מחבלים או חיילים, והם ברחו משם, ויש גופות בצומת. ובדיעבד אנחנו מבינים שהם ברחו לכיוון צומת גמא, שזה באמת יותר לכיוון רעים, מה שנקרא להגיע לבית, ובצומת גמא 200 מטר משם היו מחבלים, ופשוט ירו בהם ברכב, בשניהם. אחר כך גילינו בסרטונים את הרכב שלהם שם, הרכב שלהם טוטלוס, אנחנו לא בדיוק יודעים איך הוא נהיה טוטלוס, אבל הוא טוטלוס. אני אגיד גם שלאורך הדרך, אף אחד לא באמת ידע איפה מצאו אותם, איפה מצאו את הרכב, לא ידעו שום דבר על שום דבר. כל מה שאנחנו ידענו זה שחיברנו את האיכון של הטלפונים, עם זה שמצאנו את הרכב בסרטוני וידאו, ועם עוד כל מיני נתונים, והצלבנו את זה והבנו שזה מה שקרה. שכנראה הם נרצחו כבר באזור 7:30 בבוקר.
אני חושב שזה פחות או יותר הסיפור של השביעי לאוקטובר שלנו. זהו. טוב, מאז אתה עוסק בהרבה דברים. אתה גם בטיפול, אתה, אשתך, מפונים מהצפון. שוב, כל הסיפור הזה מודיעין הוא לא, בוא נגיד, הוא רחוק מלהיות סימפטי. כן. כאילו, בלי קשר לזה שדור נכון. נרצח אני אגיד שאולי אנחנו לא המפונים הרגילים, כי בסופו של דבר היינו במודיעין, ומודיעין אנחנו מכירים אותה, גרנו שם 20 שנה, אז זה כן בשבילנו היה סוג של להיות בבית, זה לא כמו להיות בטבריה באיזה בית מלון או משהו כזה. אבל כן, לא היה לנו ציוד, לא היה לנו כלום, כל הציוד שלנו נמצא בשלומי. אז בהתחלה זה כמו שאמרת, זה קודם כל להסתכל לתוכנו ולהתחיל לטפל בעצמנו, כל אחד בנפרד וכולנו ביחד, ולהתחיל להבין מה קורה איתנו בכלל, מה... גם עבודה... עבודה, אני אגיד, לא חזרתי לעבודה, לא אני ולא אשתי מאז. זאת אומרת, אנחנו כבר שנה ומשהו אחרי. אבל אז לא ידעתם את זה. אז לא ידענו, אני אגיד מה ידענו אז. לאשתי היה עסק תיירותי בשלומי, של אבחון בצבעים. שזה משהו בפני עצמו מאוד מעניין, לא ניכנס לזה כרגע, זה היה ממש סוג של מקום תיירותי כזה, שאנשים באים, חווים חוויה, רואים סרטון כזה, ובשלב מסוים אני בצפון עזבתי את העבודה שלי בשביל להצטרף אליה לעסק ולקדם אותו, כי ראינו שזה עובד טוב, היה לנו אפילו כזה צימר שם, אז אמרנו גם, וגם מאוד אהבנו לפגוש אנשים, זה היה ממש, והיה לנו נוף משוגע מהבית, גם הים, גם ראו את ההר. יש נוף יפה מערבה. נכון, נכון. גם מערבה וגם צפונה. היינו ממש על הרכס. רכס, איך הוא נקרא? הרים, הרכס של ראש הנקרא, בקיצור. אז בעצם בשביעי לאוקטובר, שקרה מה שקרה, הפסקנו לעבוד. כלומר, אין עסק, אנחנו לא בשלומי, ואנחנו לא עובדים. אנחנו גם לא חושבים אפילו על לחזור לעבודה, זה בכלל לא במיינד שלנו. קודם כל מנסים להתאפס ולטפל בעצמנו. מצטרפים לכל מיני מיזמים שקוראים, One Family, עמותה שמטפלת במשפחות שכולות, מצטרפים אליהם. בדצמבר, אני זוכר, אנחנו נוסעים לקפריסין, ליער הסודי, יחד עם הורים שכולים, שזה היה הלם בשבילנו, קודם כל להגיע לבן גוריון בדצמבר, כמעט אין אנשים, אין טיסות, אין כלום, ואתה יודע, בדרך כלל זה מקום שאתה בא אליו למשהו טוב. כן, שמחה בלב. בשמחה בלב, שום שמחה ושום לב, ופוגשים הורים נוספים, שכולים, וכולם בהלם כזה, כאילו לא מבינים מה אנחנו עושים פה, אני אגיד בצחוק, אל תחסו עליי כזה, סוג של כזה, באמת כיתה טיפולית. לגמרי. אנשים שצריכים טיפול, שנוסעים לטיפול בקפריסין. כן. כיתה טיפולית זה כזה ילדים מופרעים, אבל אתם פשוט בפוסט-טראומה. אנחנו לגמרי בפוסט-טראומה, אגב, עדיין. לא, זה לא עבר, זה לא כל כך עובר גם. אפרופו זה, אני זוכר, לא זוכר אפילו מי, אתה יודע, יש חברים, אנשים פוגשים, גם לא, סתם אנשים שמכירים, אז לפעמים יש תגובות מאוד מעניינות של, נו, עבר לכם? דברים כאלה. אנחנו מכירים את האנשים האלה. כן, כן. אז אנחנו בכל מיני סוגים של טיפולים, מנסים, לא יודע, להבין מה קורה לנו, איך חיים עם זה בכלל, מה... יש למישהו פתרון? יש למישהו הצעת הגשה, אתה יודע, כמו להבדיל, קריות, קורנפלקס, אז יש הצעת הגשה, עושים את זה עם מוחמניות. יש מישהו מאנשי המקצוע שנפגשת איתם, הציע לכם דרך להתמודד? מה עושים ביער הסודי כזה, או בטיפול שנמשך שנה? ביער הסודי זה היו 3 ימים, אגב, בדיעבד מאוד, הרגשנו שם טוב, קודם כל להיות עם אנשים כמונו, שמבינים אותנו, שאנחנו מבינים אותם, זה קודם כל. להרגיש בסוג של... אנשים שלא שואלים אתכם עבר לכם. כן, לגמרי. אז הרגשנו טוב בחברת האנשים, וגם היו שם כל מיני מטפלים, ואנשים שמבינים בשכול, כי בסוף אנחנו הורים שכולים,
שוב, זה קצת שונה, אני חושב, משכול במרכאות רגיל, כי זה באמת היה מגה אירוע. אז זה לא השכול הרגיל, אבל זה מה יש. זאת אומרת, אנשים שמתעסקים עם שכול, אנחנו בארצנו יודעים מה זה שכול, לצערנו. אז אלה היו אנשים שם, העבירו כל מיני גם מפגשי קבוצה כזה, וגם אחד על אחד, וגם מדברים עם עוד הורים. מה אתם מרגישים, מה אנחנו מרגישים, איך עוברים את זה, מה... היו גם כל מיני סדנאות שם, כל מיני... זה מרגיש כמו קבוצת תמיכה? לגמרי. זה היה 3 ימים של קבוצת תמיכה, שגם זה חדש לנו, אנחנו לא יודעים מה זה קבוצת תמיכה בכלל. לא, כאילו הכוונה כמו אלכוהוליסטים אנונימיים כאלה. כן. לכולנו יש אותה בעיה, ואנחנו יכולים להרגיש קבוצת שווים. כן, זה מה שזה טוב לנו להיות בקבוצה כזאת. מאז גם אני אגיד שהמשכנו אנחנו הלכנו למקום, יש במושב סטריה ליד רחובות, ב8 לאוקטובר פתחו מקום שנקרא אדמה טובה, שזה פשוט אנשים צדיקים שפתחו את המקום הזה, והתחילו להגיע לשם הורים שכולים ואחים שכולים וניצולים וכולי, פשוט מקום להיות, להרגיש קבוצת תמיכה אחת גדולה, עם המון מתנדבים שעוזרים שם. עושים שם חקלאות? לא, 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 לא. זה לא קשור לאדמה. לא, לא, לא. זה אדמה טובה, זה החיבור סוג של אדמה. זה מקום, בלי קשר לחקלאות. לא, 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 לא קשור לחקלאות. פשוט מקום מדהים שמאז ועד היום אנחנו הולכים לשם פעמיים בשבוע, גם לכל מיני סדנאות, גם סתם לפגוש אנשים כמונו ולהיות איתם ביחד, לחוות דברים שקורים במדינה ביחד, כי מאז 7 לאוקטובר אלה החברים שלנו, איתם אנחנו מרגישים הכי בנוח, ורק הם מבינים אותנו ואנחנו מבינים אותם, וזה, נקרא לזה המשפחה השנייה שלנו שנהייתה, מעבר כמובן לחברים מאוד טובים שמלווים אותנו והכל, אבל זה סוג של משפחה שבאמת מאז 7 לאוקטובר הכרנו הרבה אנשים, שכולים כמונו, שבחיים לא היינו מכירים אותם, אבל עכשיו אנחנו מכירים ובקשר וכו'. בסביבות ינואר, בינתיים אני חושב אחרי איזה 2-3 חודשים, הבנות, בהתחלה גרנו איזה 2 חודשים ממש ביחד, כולנו, גם האחות הנשואה, בשלב מסוים הם מוצאים איזה יחידת דיור במודיעין, גם כדי להיות קרוב אלינו, אבל כדי להתחיל את החיים שלהם. זהו, תראה, אתה בשליחות, נדבר עוד רגע על השליחות, אבל איך מעבירים את הימים, חודש, חודשיים, 3, 7 יושבים, באישר כל כך במבקרים, אתה כבר לא זוכר מי נגד מי. הלוויה, אתה יכול להיות באירוע, אתה יודע, שוב, אני לא בא להיות לא רגיש, ואני אגיד חצי פסיכוטי, שאתה בכלל מרחק. זה היה ככה, זה ממש היה ככה. אני לא מבין בכלל את המשמעות של המילים שאני משתמש בהם. אם אני אומר פסיכוטי, מישהו יגיד לי, פסיכוטי זה זה וזה. לא, לי נשמע מה שאמרת, שהיית לא איתנו. נכון, נכון. אבל חודשים על חודשים, איך עובר הזמן? יש ארוחת בוקר, יש תפילה, יש מה יש? כן, יש תפילה, יש ארוחת בוקר, יש הרבה התעסקות עם הנכדה, כי כולנו ביחד. כולם משחקים עם הנכדה נחמד. כן, אני לא זוכר דברים ספציפיים, מעבירים את הזמן, מתחילים ללכת למטפלים, מוצאים מטפלים, זה ככה פחות או יותר סביב זה, עד כמה שאני זוכר. בשלב מסוים, הזוג הנשוי, אני אגיד לגבי הזוג הנשוי, שהם היו גרים בחצור, חצור הגלילית. שזה קצת דרומית לראש פינה, מי שלא מכיר, זה ככה תחנה מרכזית מאוד גדולה שם בצפון. נכון. אז הם עברו לחצור בגללנו, כי הם רצו להיות קרובים לשלומי. אומנם זה שעה נסיעה, אבל זה עדיין קרוב, כי לפני כן הם היו גרים בירוחם. אז בוא נאמר, זה יותר קרוב מירוחם, אז הם עברו לחצור. וגם הם, לא סיפרתי על מה הבנות עשו, אבל גם הם בעצם ביום שבת, או בעצם ביום ראשון בבוקר, הגיעו למודיעין, מחצור. גם, אלא לא נודע. כלומר, דור נהדר, אין לנו מושג מה קורה, מגיעים למודיעין, נשארים במודיעין איתנו, בדירות וכו', ובשלב מסוים, אחרי 2-3 חודשים, עוברים, מצאנו להם איזו יחידת דיור, גם שאנשים טובים תרמו לנו, והם עוברים ליחידה כדי להתחיל חיי משפחה, זוגיות עם הבת שלהם. ואז עוד בת עוברת לגור עם החבר שלה, אני חושב, והבת הקטנה נשארת איתנו, נדמה לי, אני כבר לא זוכר.
אני אגיד עוד סיפור ככה שרץ לצד כל מה שקורה, שהבת הקטנה, אופק, שהיא בת 24, לפני סוכות הייתה בטיול בתאילנד, חודש. נסעה לטיול עם חברות. בטיול היא מכירה בחור נחמד, שקוראים לו אוהד, שהם ביחד כזה, אפילו היא שלחת תמונה שלה ושל אוהד, דור הספיק לראות את התמונה הזאת גם. הם חוזרים כמה ימים לפני סוכות, היא חוזרת עם החברות שלה, זאת אומרת, דיברו על זה, היא חוזרת על החברות שלה, דור וסביון באים לבן גוריון לקבל אותה, את פניה, מצטלמים ביחד, ואז היא ואוהד מדברים בוואטסאפ וקובעים להיפגש, יום אחרי שמחת תורה, לצאת לדייט ראשון. ובשמחת תורה קורה מה שקורה, והוא מגיע לדייט. יום אחרי שמחת תורה, לבית במודיעין, ששם כל האחיות נמצאות. כמובן שזה לא היה דייט רגיל, אבל הוא מגיע. ובעצם מאז הוא לא עוזב אותה. והיום הם נשואים. אז זה גם משהו שככה מלווה את התקופה מאז. גם כמובן הוא מאוד תמך בה, באופק, וזוגיות נפלאה. זהו, אני חוזר אלינו, אז אנחנו מתגלגלים. קשה לי להגיד ספציפית בכל נקודה מה עשינו, אבל הולכים למטפלים, מאוד עסוקים בזה. בשלב מסוים, בינואר, אני ממש זוכר את זה, אני במקלחת, ואני נזכר, אנחנו מאוד, אני אגיד שבאופן כללי אנחנו מאוד בהלם, ממה שקרה, איך יכול לקרות דבר כזה, שילד שלך הולך למסיבה במדינת ישראל, פשוט לא חוזר. ואנחנו, ופתאום עולה לי לראש שיר חורף 73, וזה מאוד מצטלצל, 73, 23, ואני יוצא מהמקלחת וכותב מילים לשיר הזה. מילים אחרות, כי מבחינתי אלה הילדים של חורף 23. רגע, והדרפט הראשון שביציאה ממקלחת, זה מה שנשאר בלי שינויים או שעבר? לא, זה עבר שינויים, שלחתי לבת שלי, לניצן, הבת הנשואה עם התינוקת, והיא ככה עברה על המילים, ומה שנקרא, עשינו לזה קצת רפרייזינג. זה עבר גם אצל איש מקצוע? לא, ממש לא. זה שלך? זה שלי. ואני אגיד גם שאחרי זה, שאחרי שהוצאנו את השיר והחלטנו גם באמת לעשות ממנו הפקה ולהקליט אותו וכו' וכו', אז הבמאי, אני זוכר, הוא אמר לנו, אולי קצת תשנו את המילים, תעשו את זה פחות קשה, כי המילים שם די קשות. ואני זוכר... די קשות כנגד הממשלה, די קשות מה? גם קשות בתיאור התחושות שהיו לנו, וגם קשות נגד מה שקרה, נגד ההנהגה, נגד לא נשכח, לא נסלח. כן, אבל אני חושב שהקושי שלו היה יותר בתיאור האירועים, בהרגשות שלנו וכו'. ולנו היה חשוב להביא את מה שהרגשנו, כדי שזה יישאר לדורות, כי... ואמרנו לו, אבל זאת האמת, זה מה שהרגשנו. אז אחרי זה שתוכלו, השיר נמצא ביוטיוב, עשינו הפקה עם משפחות שכולות, אנחנו נשים את זה בתור הפרק, את השיר. אז תקשיבו למילים ותשפטו בעצמכם, אבל זאת האמת. אבל זה אחרי קצת ריכוך של הבת. כן, כן. לא, לאו דווקא ריכוך. זה לא היה ריכוך, זה היה פשוט קצת... שיחקנו עם המילים, עשינו את זה גם בצורה מיוחדת, שהבתים הראשונים, כאילו הנרצחים שרים. כאילו אנחנו שרים בשם הנרצחים, המילים הם כאילו יוצאות מהם. והבית האחרון זה המשפחות שרות. אז כאילו עשינו לזה רפרייזינג מבחינת הצורה שזה נראה וכו'. אז זה מעסיק אותי, הפרויקט הזה, כי ממש עשינו הקלטה, כל מי שמסביב מתנדב, עשינו את זה במקום, את ההקלטה עשינו במקום שנקרא קבינה, שזה מקום לאנשים עם נפגעי נפש שמתעסקים עם מוזיקה, שם הקלטנו. כן, אבל זה צולם במתחם הזיכרון של הנובה. נכון. כי אני אגיד שבעצם בכל נפגעי ה7 לאוקטובר אפשר לחלק אותם לשלושה.
אחד זה המסיבות, שבזה אנחנו מצרפים גם את הנובה והפסיידק וכל זה, יש את הצבא. כן, יישובי העוטף אלה שבאו לעזור, מה שנקרא... באו לעזור, צבא. קלמנזון, צבא באמת, חיילים סדירים. נכון. אני אגיד גם שהמסיבות, זה גם משהו שמאוד ליווה אותנו, אפרופו מ7 לאוקטובר, שהרגשנו שאין לנו אבא ואמא. כי בצבא יש צבא שמטפל, בעוטף יש יישובים, ואנחנו, אין שום דבר שמחבר בינינו, למעט העובדה שהילדים שלנו היו ביחד במסיבה, אנחנו לא מכירים אחד את השני. בוא נגיד, אין לכם אבא ואמא, אבל אתם ארגנתם לעצמכם קבוצות. אנחנו ארגנו לעצמנו קבוצות, וגם מתוך הקבוצות האלה, באמת צמח גם השיר, כאילו הקלטתי את זה צילמנו את זה עם משפחות מהקבוצות האלה. זהו, אז זה דבר אחד שקורה מאז. דבר נוסף שקורה זה יש בי המון אנרגיה לעשייה, ואני מתעל את זה אז לתביעה מול ארגוני הטרור, שבאותה נקודת זמן זה בעצם מול הרשות הפלסטינית, שמעבירה משכורות למרצחים, ואני מגבש קבוצה די גדולה מתוך המשפחות השכולות, ואנחנו נמצאים בכל מיני תהליכים, ואני נפגש עם מלא אנשים וכו', ובסוף מתכנסים למשרד גדול שבאמת מייצג אותנו, אז זה גם משהו שהתעסקתי איתו המון. כן, אבל הדבר המרכזי, אני חושב שככה, בעקבותיו פנית אליי, אני לא חושב שבכלל דמיינת שתפנה אליי, תזכה לתעד את הסיפור בצורה שהיא פודקאסט, כי את הסיפור אתה מספר בצורה שהיא מופע מוזיקלי. נכון. ביום חמישי, שלשום, הייתי במופע שלך, שבו אתה שר, קצת רוקד אפילו, ומספר את הסיפור. אז דבר ראשון, בוא נגיד, נשים את הטלפון שלך גם בתיאור הפרק, כל אחד שרוצה להזמין את המופע, אני לא יודע אם יש עלויות כלשהן שקשורות לזה, אבל אתה שמח להגיע לכל נקודה בארץ בשביל להופיע ולספר את הסיפור בצורה שהיא לא פודקאסט. נכון. אז המופע הזה הוא נקרא אל תמחאו לי כפיים. הרעיון למופע, אני חושב, נולד איפשהו בסביבות תחילת חודש אוגוסט. אני עושה עם עצמי כל מיני תהליכים כדי להתמודד עם החיים, ואני מתנסה בכל מיני דברים חדשים, אני מתחיל לכתוב, אני עושה כל מיני דברים, עושה וואטסו, כל מיני דברים שאני עושה, מה שנקרא בשביל הנפש, בשביל הבינג. וואטסו, מי שלא יודע, זה שיאצו במים. יפה. אני גם לא ידעתי. כן, אבל במופע אני מספר על זה. ואז באותה נקודת זמן, בתחילת אוגוסט, אני מחליט פשוט ללכת לפיתוח קול, להתנסות בפיתוח קול. אני אוהב לשיר, מכיר הרבה שירים, אבל לא משהו מקצועי, פשוט במקלחת וכאלה. ואני מגיע לפיתוח קול, למורה, ואני רק מתחיל לדבר, והמורה אומר לי, תקשיב, יש לך קול רדיופוני. וזה ישר זורק אותי לדור, כי דור במקצועו התעסק עם פודקאסטים, כמו זה... נעשה פרסומת, עבד בעושים היסטוריה. עבד בעושים היסטוריה, וערך, והפיק, ועשה דברים נפלאים, והיה קריין גם בעצמו, ויש לו אתר שהוא בעצמו, זאת אומרת, לא הוא בנה, אבל הוא הכניס את כל התכנים, שנקרא Door's Voice, זה שם האתר שלו, הקול של דור. אגב, זה גם שם העמותה שפתחנו לזכרו, שגם דרכה המופע מתנהל, דרך העמותה. ואז זה ישר זורק אותי אליו, ואז אנחנו קצת מדברים עם המורה, ואז הוא אומר לי, טוב, תתחיל לשיר. אני שר איזשהו שיר, ואז בסוף השיר הוא אומר לי, תקשיב, אתה זמר, יש לך את זה. אז אני ככה... כאילו זה לא בשביל הריפוי שלך, זה... כן. ואז אני אומר לו, טוב, אף אחד לא אמר לי את זה אף פעם, שאני זמר. ואז אנחנו ככה מתחילים לעבוד יחד, ואחרי זה 2 שיעורים, 3, משהו כזה, אני כזה חוצפן, שואל שאלות, אז אני ככה שואל אותו, תגיד, קוראים לו רפאל, תגיד, אתה חושב אני יכול לעלות על במה? אז הוא אומר לי, כן, בטח. ואז זה באמת נוחת עליי, ואני מרגיש צמרמורת, כמו עכשיו, ואני ישר אומר לו, תקשיב, אני הולך לעלות מופע,
שאני אשיר במופע ואני אדבר, ואני אקרא למופע אל תמחאו לי כפיים, שזה שם של הרצאה שדור תכנן להעביר לחבר'ה צעירים, על כל מה שהוא עבר, על פוסט-טראומה? על פוסט-טראומה, שהכותרת של המופע זה גבריות רגישה, ועל כל מה שחבר'ה עוברים בצבא וכולי. ומצאתם את ההרצאה הזאת בשלמותה, נכון? כן. במחשב. כן, כן. יש לי אולי מחשבה גם פעם להעביר אותה, למרות שזה קשה לי נפשית, אבל אז אני באמת חושב על המופע הזה, אל תמחאו לי כפיים, כך אני מנציח את דור, וכך אני בעצם מצליח גם להעביר, כמובן את הסיפור של דור, אבל גם להעביר ערכים של דור שאני רוצה להעביר לעולם, גם לספר על התהליך שלי, ולעשות את זה בדרך שגם אני מתחבר אליה. כי הרבה פעמים הילדים שלנו עושים דברים טובים, אבל שאנחנו לא שם. ופה במופע, בשירה, בדיבור, הבנתי שזה מה שאני כרגע רוצה לעשות. אני ממש זוכר, למחרת אני מתיישב על המחשב, כותב פשוט את הטקסט של המופע. אני לא זוכר, הרבה שואלים אותי באמת, מה בא קודם, השירים או הטקסט? אני חושב שזה איפשהו היה ביחד. זה שירים שכולם מכירים. שירים לגמרי שכולם מכירים, גם יש מצגת עם מילים, אז גם מצטרפים במופע. נראה לי מצטרפים בעל פה, לא נכון, מהמצגת. כן, זה שירים של בעל פה, כן, יודעים אותם בעל פה. וזהו, ואז אני אומר, אני פונה לחתן שלי, עומרי, שהוא הבעל של זאת שכתבה את המילים של חורף 23, שהוא מנגן בגיטרה. של חורף 23, כן, כן. כן, חורף 23. לי אתה אומר חורף 20, אני משלים ב-70. כן, אז הוא בעלה, והוא מנגן מדהים בגיטרה, ואני אומר לו, תשמע, אני הולך להוציא מופע, אתה בא לנגן איתי? אז הוא אומר, יאללה. ובהתחלה אנחנו לא חושבים לאן זה הולך להתגלגל, ואז אני אומר, טוב, אני צריך לעשות מופע פעם ראשונה, איפה אני עושה את זה בכלל? אז אני פונה לקבינה, לאותו מקום ששם הקלטנו את חורף 23, שיש להם איזה אודיטוריום יפה וכולי, ואז אני אומר להם, תקשיבו, יש לי מופע, אני רוצה להעלות אותו, וחשבתי לעשות אותו אצלכם. הם ישר קופצים על הפרויקט הזה, ואומרים, אין בעיה, בשמחה, תעשה את זה אצלנו, ולא רק זה, יש לנו נגנים, חבר'ה אצלנו מתמודדים, הם ינגנו איתך. טיפול קבוצתי. כן, ואז מהופעה, מה שנקרא, אינטימית שלי ושל עומרי, זה פתאום נהפך למופע גדול, עם 4 נגנים, ועם תפאורה, ועם במה. קלידים, חשמלית, אקוסטית, חשמלית, אני ופרקשן. מישהו עושה שם פרקשן. מה זה פרקשן? כמו טיפוף כזה. לא ראיתי, הוא לא על הבמה? שמה לא היה, אבל בדרך כלל יש. כלומר, במופע שבו אני הייתי ביום חמישי. לא היה פרקשן, נכון. היו 3. כן, היה חסר הפרקשן, כן. ואז אנחנו 4 פלוס אני על הבמה, מופע ראשון. בהתחלה אני מזמין Friends and Family, מה שנקרא. ובאמת האולם מפוצץ, באים הרבה אנשים, ואני גם קצת בהלם מהאירוע, וכמובן פרגון אדיר, וגם רעדתי בכל והכל. והמופע, באמת תחושה של איזשהו תמיכה, משהו שאנשים, הלב שלהם יוצא אליי, וזה מאוד מחזק אותי. ואז אחרי הפעם הראשונה המוצלחת, אני אומר, אוקיי, אני קודם כל עושה עוד מופע. כזה, ככה, אותו דבר, כי היו כאלה שלא הצליחו לבוא, וזה אמרתי, אני עושה עוד מופע, בקבינה. פסח ב'. בדיוק. ואז קורה פסח ב', אני זוכר את התאריך, 5/9. גם מאוד מוצלח. ב8/9 הבת שלי מתחתנת עם אוהד, שזה סיפור ככה נפרד, שאולי אם יהיה זמן נספר עליו, ואז אני אומר, אוקיי, מה הלאה? עשינו פעמיים, היה מאוד מוצלח, מה עושים עכשיו? ואז יש לי מישהו שאני מכיר, שהוא סמנכ"ל משאבי אנוש בארגון מאוד גדול, בקק"ל, והוא אומר, תקשיב, לכבוד ראש השנה, יש לנו אירוע לעובדים מצטיינים, תבוא תעשה את המופע שם. אני בא לעשות את המופע שם, זה לא כל כך מתאים לאירוע כזה. מסתבר שזה מאוד מתאים,
כי אני מזכיר לך יש עוד המון, כולם מדברים על השביעי לאוקטובר, כאילו אנשים בתוך זה. לא, אני אומר, בדרך כלל עושים מופע לזה, זה משהו כזה, זה כיף לנו, אנחנו ביחד. נכון, זה מופע מיוחד. הוא גם מוריד, אבל גם הוא נותן תחושת שליחות. הוא לא בדיוק מה שבדרך כלל מביאים, אבל בשנה כזאת, כנראה. נכון. אז אנחנו עושים שם את ההופעה עם הנגנים של הקבינה, זה בירושלים, ואחרי זה מחיאות כפיים וזה וזה, ואז אני מבין, אני חושב, שם פעם ראשונה שהבנתי, אוקיי, יש פה מופע, יש פה כבר משהו שעומד על הרגליים, עכשיו צריך להמשיך אותו. ואז זה עובר לאיזשהו תהליך טבעי של פרסום ומפה לאוזן, ואני מתחיל להופיע בקהילות ובארגונים ובמתנסים, ובעצם אני עושה הכל. זאת אומרת, אני גם מופיע, אבל אני גם עושה את השיווק ומפרסם והכל. והמופע תופס תאוצה, כי אנחנו כבר נכנסים לאוקטובר, כל הטקסים. כל הטקסים, וכולם רוצים איזה אירוע לכבוד אוקטובר, אז באמת אז זה היה ברמה של 3 פעמים בשבוע, ומשהו מטורף. והמופע מתקדם, ובעצם הסטנדרט הזה של 4 נגנים נהיה משהו די קבוע. שוב, לפעמים זה 3, לפעמים 2, אבל זה כבר לא 1. זה נהיה באמת מופע שרץ, וחל התרבות, ואני מופיע עם התרבות במודיעין, וכל מיני, והייתי בכיכר החטופים שרתי, וכל מיני, ואני חושב עד עכשיו עשיתי מעל 30 הופעות כבר, בכל מיני מסגרות. השבוע אני הולך לקפריסין גם, להופיע שם, ביער הסודי, שהיינו בדצמבר לפני שנה, שזה סוג של סגירת מעגל כזאת. מה אני אגיד על המופע? אני חושב שדבר ראשון, אני שומע מתגובות, שאני מביא את הלב שלי שם. זאת אומרת, הוא מאוד אותנטי, בלי מניירות וכאלה. לא יודע, תגיד אתה היית. ומעבר לשיתוף בחוויות וכולי, אני מאוד מדבר שם על איזשהו תהליך שאנשים עוברים כשנתקלים בשכול, במשבר, כל אחד במה שהוא נתקל, ורובנו נתקלים במשהו בחיים שלנו. על צורת ההתמודדות, על אור, על אהבה, על תקווה, על כל מיני דברים שמלווים אותי בתהליך. ואני משתדל להעביר את המסרים האלה הלאה, כמובן מדבר גם על דור, על ערכים שלו, פחות מספר את הסיפור לפרוטרוט כמו שדיברתי פה, כי יש הרבה סיפורים, ובעיניי זה פחות מעניין, אבל אני בנגיעות גם נוגע בסיפור, אבל בעיקר באמת מדבר על התהליך שלי, על דור, על מה אני חושב חשוב לנו עכשיו בהתמודדות, על תקווה, על זהו, אבל תגיד אתה. כן, אני אגיד, עולם התרבות שלי הוא מאוד מאוד דל, אני כמעט לא הולך למופעים, זה הפעם האחרונה שהייתי זה היה צמה, ולפני צמה לא הייתי המון שנים בזה. אני חייב לומר שהייתי הולך עוד פעם. כאילו, אם הייתי יודע שככה זה יהיה, הייתי הולך שוב על חשבון זה, לא רק כהכנה לפרק, אני מגויס באופן מלא מאז באמת, ב5-6 שנים האחרונות אני מגויס, כי אני רואה כמה השפעה יש למפעל הזה, אז אם אני, בוא נגיד, חיי הפנאי שלי לא בדיוק עשירים, אז זה בגלל שאני מאוד רוצה שמה שאני עושה פה יהיה חזק וטוב. אני ממליץ ללכת, ממש. אני חושב שמי שלא יתחבר לסיפורים דרך סרטים כאלה או אחרים, או דרך זה, אני חושב שהרבה פעמים אני מפחד מהמקום המאוד מודע שלי מבחינה פוליטית, שאני מפחד שיעשו עליי סיבוב. כשסיפרת לי, כשאתה כתבת את המילים של חורף 23, אז הייתי בטוח שזה היה מין הפקה פוליטית. טעיתי, אחרי שנתת לי להאזין. אבל אני מפחד שלוקחים את כל עניין החטופים, השכול, לכיוון של עסקה עכשיו, לכיוון של מה לעשות במלחמה. ולא לכיוון של אני מספר לכם את הסיפור שלי. תתחברו, לא תתחברו, מה כל אחד ייקח. יכול להיות שאחד ייקח איזה שליחות שלו, זה ביצוע טרנספר, ואחד ייקח ביצוע שלו, זה שלום עכשיו. אבל אני חושב שזה לא פוליטי, ואני חושב שזה כבר משהו שמוריד הרבה מגננות, ואומר, אוקיי, שווה ללכת, לפתוח את הלב, לא מכניסים לכם שם באיזה מניפולציה משהו פנימה. נכון. אני אגיד ככה מהתגובות, כל התגובות מאוד מרגשות, אבל
אני זוכר איזה אבא שקול, שאמר לי שאחרי שהוא ראה את המופע, הוא גם אהב לשיר, לשמוע שירים, ואחרי שהוא ראה את המופע, הוא חוזר לזה. או כל מיני השפעות על אנשים או ווצו, אני מספר שם על ווצו. שיאצו במים, שוב, לא כולם מכירים. כן, אז חוויה מטורפת, שמומלצת, ובאמת כמה וכמה אמרו לי שאנחנו נתחיל כתיבה, התחלתי לכתוב, מכתבים לדור, משהו מאוד... כן, אתה מקריא גם את אחד המכתבים. אני מקריא גם אחד המכתבים. תקשיבו, זה מרגש, בוא נגיד את האמת, זה מאוד מרגש. זה מרגש, שנייה רגע, מי שהוא לא רכז תרבות, רכז כוח אדם נננה, ויכול להזמין אותך, זה מומלץ כמובן, מי שסתם רוצה לצפות, יכול ליצור איתך קשר, נכון? או יש איזה לוח פומבי שבו רואים את ההופעות הבאות, ואז אומרים, אוקיי, אני אלך פעם באה זה בבית שמש, פעם באה זה במודיעין. אז בדרך כלל בפייסבוק אני מפרסם. אז פשוט לעקוב איציק שפיר? איציק שפיר בפייסבוק, זה פחות הופעות קופה פתוחות כאלה, זה יותר מתנס פה, קהילה שם, עירייה פה וכדומה. אני גם בארגונים, אז אם גם יש פה מנהלי משאבי אנוש מארגונים, מחברות, אז מאוד מתאים. זהו, ופשוט תבואו לראות. לגמרי. איציק שפיר, תודה על השיתוף בסיפור ועל השיתוף במופע, מה אני אגיד, אני חושב שהשליחות משהו שמאוד עוזר ומחזק להתמודד עם הכאב והמחסור. תודה שהזמנת אותי, תודה. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, מחכה לכם.